חודשיים. געגעתי מאוד. זה בא איתה עמותה. מאור הגיע השבוע למקום עבודתו בשנתיים האחרונות, בפעם הראשונה מאז פרוץ הקורונה, במהלכה הוצא לחופשה ללא תשלום. זמן רב חיכה על היום שבו יוכל לשוב למשרד, אבל כעת הוא עושה את זה כדי להיפרד. שלום. היי. זהו? איך אתה? בסדר. חודשיים לא התראינו. חופשה כפויה לגמרי. מציתי גם, דרך אגב, הייתי שמח לחזור. לפני שנה התחלנו תהליך גדילה משמעותי של הארגון. זה לוקח אותנו שנה, שנתיים אחורה. הייתי המנהל כוח אדם ששכר את כל האנשים האלה. ואז היה צריך לפטר את כולם, וגם אני פטרתי. בתחילת אפריל הוא יצא לחופשה כפויה מתפקידו בעמותת חושן עד שהקורונה תעבור. אבל בסוף מאי קיבל טלפון המבשר שהזמני הופך לקבוע. איך מחליטים? את מי משאירים? את מי מפטרים? משפט שלמה נראה לי מתאר את זה. זה קשה, זה קשוח, לילות ללא שינה. עצוב, עצוב. בחודשיים שבהם המתין למשרה שלו, מאור שקיווה לשמור עליה, לא מיהר לחפש עבודה אחרת, אבל כעת תקופת הזכאות שלו לדמי אבטלה עומדת להסתיים. עוד חודש. חפש עבודה. ואם לא? אני לא יודע. אני מאוד מאוד מצטמצם במה שאני יכול. וזה מפחיד, כי גם אני אגיד שזה תקף את כל המשפחה שלי. ועוד במהלך הקורונה, יותר ממיליון עובדים הוצאו לחופשה ללא תשלום, רק 327,000 מתוכם שבו למקומות העבודה. בעבור כמעט 300,000 מובטלים, תקופת הזכאות לדמי אבטלה כבר הייתה אמורה להסתיים. הדבר החשוב ביותר זה להאריך את משך הזכאות לדמי אבטלה לצעירים, 25, 28, באותו זמן שהמשק היה סגור, נוסיף להם את החודש הזה. הודעת ראש הממשלה ושר האוצר, אמנם נתנה להם עוד חודש להעביר לנשימה, אבל מי שלא ימצא עבודה בסיומו, יישאר בלי הכנסה. יש פה אחד לתחום טיפול, ויש פה אחד לתחום חינוך, ואחד למשאבי אנוש, ואחד כללי. כמה מכתבים כאלה כבר שלחת? יותר ממאה. אני עובד לחפש עבודה. ובימינו זו משימה לא פשוטה בכלל. במקומות, במקום להציע פחות שכר, אז מציעים פחות אחוז משרה. למרות שאתה קורא את ההגדרת תפקיד, אז זה לוקח משרה מלאה, זה ברור לך. ויש מקומות שפשוט מציעים פחות, פשוט מורידים 20-30 אחוז מהשכר, ואומרים כן, אין לי ברירה, זה המשבר של הקורונה. בסוף החודש הזה אין פתרון לאותם אנשים שיצאו לשוק התעסוקה ואין להם עבודה היום, ועוד יותר מזה, היום יש הרבה פחות מקומות עבודה והרבה פחות פוטנציאל להשתלב. בעצם הפתרון הזה שהוצא עכשיו הוא חלק מהמדיניות הזאת של כיבוי שריפות. ויש כאלו שבשבילם חיפושי העבודה מאתגרים אפילו יותר. את למד למשל הקורונה תפסה במהלך טיפולי פוריות. משום כך על פי החוק אסור לפטרה, אבל המעסיקים שלה לא ממהרים להשיבה לעבודה. התקשרתי לסמנכ"ל ואמר לי, תשמעי, אני לא יכול להחזיר אותך כרגע. זה יכול לקחת חודש, זה יכול לקחת חודשיים, וזה אפילו יכול לקחת חצי שנה עד שתחזרי לעבודה. ואמרתי, אבל אתה יודע שזה לא חוקי. אתם אמורים לתת לי תאריך חזרה לעבודה, אבל אין לי ברירה, זו התשובה שלו, אין לי ברירה, וזה מה שאני יכול להגיד לך. אני באוויר, אני כרגע תלויה באוויר. אני לא רוצה לעזוב, אני רוצה לחזור לעבודה, אבל אני לא רוצה לחזור בעוד חצי שנה, אני רוצה עכשיו לחזור לעבודה. מהחודש הבא גם היא תצטרך להמתין בחינם, ונראה שאין לה ממש ברירה. בתקופה שבה על כל משרה יש מתחרים רבים, הסיכוי של אישה במצבה למצוא עבודה נמוך עוד יותר מבשגרה. בערך שנתיים טיפולי פוריות, בתקופת הקורונה נכנסתי להיריון ונפל. ואז לשמוע שאני גם לא חוזרת לעבודה, שזה בכלל מייאש, מתסכל. מאוד רוצה לחזור לעבודה, כי עכשיו אני יושבת בבית, אז כל הזמן את יודעת מחשבות על איך נסתדר, גם הטיפולים זה לא דבר זול, זה דבר מאוד יקר. וצריך כסף. ובלי עבודה, תהיה בעיה. מעסיקים שהעריכו לעובדת כזו את החל"ת ללא היתר, למעשה פועלים בניגוד לחוק. המצב בעייתי במיוחד אצל נשים בהיריון או בטיפולי פוריות, שנמצאות כרגע ללא הכנסה, ועלולות לספוג גם פגיעה עתידית בהכנסות שלהן. אני
כבר אצלי בחיוג המהיר. ביטוח לאומי, מרכז מידע טלפוני, שלום. המוקד הטלפוני עמוס מאוד, נא להגיש אחת או לנתק. שלי היא אחת מאלו שיפלו בוודאות בין הכיסאות. היא בהיריון, בעוד חודש כבר תהיה עם חצי רגל בתוך חופשת הלידה, אבל עדיין לא תקבל דמי לידה וכבר לא תקבל דמי אבטלה. ננסה להגיע למוקד אחר אולי. כבר ימים שהיא מנסה להשיג את ביטוח לאומי, להבין מה היא במצבה אמורה לעשות. נציגינו עסוקים כעת בפניות קודמות, ולכן אין באפשרותנו לענות לשיחתכם. הם נתקו עכשיו. גם לבסוף, כשהצליחה לתפוס אותם, לא קיבלה את התשובות שחיפשה. תקופת הזכאות היבשה חלה על כולם. אני כרגע, ונכנס עכשיו לחודש שמיני, מבחינתי לעבוד באמת בכל דבר, אבל מן הסתם שאף אחד כרגע לא יקבל אותי. אז אין לי מה לעשות. חזרו לשגרה במרכאות, קצת שכחו אותנו, מרגישה כמו איזה עלה נידף באוויר, ואין כלום כאילו. אין לי מלדבר. השבוע שלי ובעלה חגגו את יום הנישואים הראשון, שמחה שמעולה בחרדה. דווקא בימים שבהם השניים תכף הופכים לשלושה, הם יאלצו לחיות ממשכורת אחת. זה הריון ראשון שאת הכי רוצה ככה לצאת, וכל הכיף הזה של לקנות עכשיו את כל הדברים לילד וכל... זה אמור להיות עכשיו. אז אין מה לעשות, אז אנחנו לוקחים את זה טיפה יותר ברוגע, חושבים טיפה יותר. אז נכון, המדינה כבר נתנה הקלות וממשיכה לתת, אבל כשתוכנית הסיוע מגיעה בטפטופים, טלאי על טלאי שמתפספים כל פעם ברגע האחרון, לא פלא שמי שהיא אמורה לסייע להם, מרגישים שזה קורה מעט מדי ומאוחר מדי. זה פירורים, הם זורקים לנו פירורים, שנהיה מרוצים מעצמנו. אין פה הבנה אמיתית של איך נראה היומיום של בן אדם שמחפש עבודה, שיצא לחל"ת, שפוטר עכשיו מהעבודה שלו, שאין לו אופק תעסוקתי כרגע ואין לו אופק לפרנסה כרגע, והיום מעמד הביניים מתחיל להיפגע. הוא לא יחזיק הרבה זמן, והמשק ייקח לו הרבה זמן להתרומם מחדש.